זה סיפור על אדם כה נחמד שהיה כאן, מסתובב בין כולם ובכל זאת לבד. כל חייו לא ביקש שום דבר, רק חייך וקיבל באהבה כל מה שעבר עליו. אף אחד לא ידע מאיפה הוא בא, לאן הוא הולך ומה הוא עושה בלילה גשום וקריר ברחובות העיר. אף אחד לא שמע את הלב שזועק בתפילות ודמעות שעלו לשמיים ובקעו ריקים. כל העולם מתקיים ונושם ואומר רק בזכות אנשים כה תמימים, נשמות טהורות שרוצות רק לתת, לתקן ולבנות, להאיר את החיים. העולם מתקיים ונושם ואומר רק בזכות אנשים כה פשוטים, אנשים באמת, אמת ובתמים, פשוט אנשים. מספרים הזקנים שזוכרים את הרגע שבו הוא עמד ואמר לעולם אין לי כלום ויש לי הכל בחיי, וזה יותר מדי, יותר מדי. התרופה לעולם היא לשמוח וגם לא לקחת ללב את מה שכואב, כי גם ככה הכל יעבור ויחלוף לו. יש מקום לכולם בעולם, רק צריך לוותר, לא צריך למהר, ולזכור לאהוב באמת את כולם. אנשים כה תמימים, נשמות טהורות שרוצות רק לתת, לתקן ולבנות, להאיר את החיים. העולם מתקיים ונושם ואומר רק בזכות אנשים כה פשוטים, אנשים באמת, אמת ובתמים, פשוט אנשים. אירוע פאנצ'ר, מועד חג'בי, הגאון, בגלל שהגלגל לא יצא, ניסינו הכל כדי להוציא את הגלגל, דפקנו אותו עם הרזרבי, קצת פטישים, נסיעה, הכל. מועד לקח ג'ק, הכניס פה ג'ק כדי למנוע מהגלגל להסתובב, הכניס פה ג'ק ולאט לאט פתחנו אותם והגלגל יצא בבום, והוא סידר לנו פה אחלה רזרבי. תודה רבה מועד. חברים יקרים, אני רוצה להודות לאיש היקר הזה מאוד מאוד על השירות האדיב. כל הכבוד לו באמת, אחרי יום עבודה קשה, אחרי יום מפרך, לבוא ולעזור לי להניע, באמת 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 מכל הלב. תודה רבה רבה לבועז היקר, אני מודה לך מאוד, תודה רבה. ולידידים השירות 10, באמת כל הכבוד, יישר כוח גדול. אני מודה לכם מאוד, תודה רבה. מועד יקריש! רגע, איזה אליפות! פה נתקעתי איזה שעה וחצי, אני מחכה פה, והצדיק הזה, מידידים, בא לחלץ אותי במסירות נפש באמצע הלילה, 4 לפנות בוקר. מלך. יש שם חנות? רגע, ראשית, ראית את הסרטון טיק טוק?
כן. יונתן? נתנאל בעד. איואן. הלאה, ידידים גם באתרי בנייה. תודה על הקסדה. מעלם. תודה רבה לנתן שלנו שאמר שהגיע ככה יום שישי באמצע הבוקר, קפץ אלינו במיוחד כדי לסדר לנו את הפאנצ'ר, באמת עשה את זה עם כל הלב, עם כל האהבה, השם ברך אותו. תודה רבה, בהצלחה. שלום וברכה לכל הצופים פה. אנחנו עומדים ליד אחד מהכוננים הכי מוחשפים וזמינים ואנושיים, שהרכב שלי פה נתקע ככה, הייתי בדרך לכולל, היה לנו בעיה בגלגל, מה אני אברך יכול להסתדר? טלפון 3 שניות, מגיע עם כל הציוד, לא תירגע, אני אסתדר, בודק כל מגמרים, מתקן, פיקס, ממש פיקס, אני זה מוסך ניידי כזה ידידים הזה. ועשירי תודה, ממש תודה רבה, שוויכו. טוב, אנחנו פה בשאיבת סולר, בנזין שתדלק במקום סולר בתחנת דלק מעבר מחמש. תכף נקווה שיהיה לנו סף וזהו. לא. כל הכבוד לו, הצליח לנו לפתוח את השער, כל הכבוד לו. ידידים הכי טובים, ידידים. תודה רבה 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 לידידים ולך. אשריכם ידידים שיש לכם כאלה שליחים נאמנים. איך הם עזרו לנו, הייתי צריך לנסוע דחוף, ברוך השם בא בשמחה. ככה ברוח שמחה, גם החיה אותי, גם ככה נתן לי מילים טובות, ישר חילץ את הרכב כמו שצריך, ישר בא, הבריק את הכל, עשה, ניפח, החליט מה שצריך, עם כל העוצמות, עם כל הכוח, מהר כמה שיותר. ברוך השם, תמשיכו ככה, ויהיה רק בשורות טובות לעם ישראל, וככה נאחד את עם ישראל ביחד. אמן ואמן. בדממה